עכשיו אני צריך להכין אתכם, כי עשר מכות זה ככה סיפור רציני. אז אני מבקש מכל אחד לקחת איזה כף, למה כבר אני רואה אותה עם כף, מזלג זה גם, וגם כפית, בסדר? זה לא לשבור את הכלים. אני אתייחס ככה בעדינות. וכשאביטל אומר את המכה, חוזרים אחריו עם מכה חזקה לשולחן, בסדר? אז ככה כולם מאחרים את הכפות. אביטל. ערב טוב. טוב, כולם מוכנים? אפשר להתחיל. עשר המכות. ואלו עשר המכות אשר הובאו על המצרים במצרים. דם, צפרדע, כינים, ארוך, דבר, שחין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין בו מת. ויקרא פרעה למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. וישא העם את בצקו, טרם יחמץ, משערותם צרורות בסבלותם על שכמם, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות, כי לא חמץ. כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, וגם צידה לא עשו להם. והיא מקץ 30 שנה וארבע מאות שנה, והיא בעצם היום הזה יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים. הלילה הזה שיבורים לכל בני ישראל לדורותם. חברים, זה הרגע שבו אנחנו לוקחים מצה, ככה שמצות, אני כבר טעמתם מצות בחוץ, זה היה נראה כפיתות, אבל זה ממש מוכן כמצה, כמינה גם בפית. למה אתה לא יושב עם הרבה שלך? אפשר ככה לשים בתוך הפה. ויזפו מצרים אחריהם, וישיגו אותם חונים על הים. ויק משה את ידו, על הים, וישם את הים לחורבה, ויבקעו המים, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה, מימינם ומשמאלם. וידפו מצרים, ויבואו אחריהם כל סוס פרעה ורכבו ופרשיו, אל תוך הים, וישובו המים על המצרים על רכבו ועל פרשיו. ותיקח מרים הנביאה את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה, בתופים ובמחולות, ותן להם מרים. שירו לאדוני כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. היה רבי מאיר אומר, כשעמדו ישראל על הים, היו שבטים מנצחים זה עם זה. זה אומר, אני יורד תחילה לים. וזה אומר, אני יורד תחילה לים. מתוך שהיו עומדים וצורכים, קפץ שבטו של בנימין וירד לים תחילה. אמר לו רבי יהודה, לא כך היה המעשה, אלא זה אומר, אין אני יורד תחילה לים. וזה אומר, אין אני יורד תחילה לים. מתוך שהיו עומדים ונוטלים עצה אלו באלו, קפץ נחשון בין המנדל וירד לים תחילה. ככה, נראה לי שכל מי שגדל וחי בקיבוץ, תמיד סיפרו לנו שקיבוץ נחשון קרוי על שם מבצע נחשון, ומבצע נחשון על שם נחשון בן עמינדב. וכן, באמת יש לנו את המקור, המקור של הסיפור המפורסם שבו נחשון בן עמינדב האמיץ קופץ אל המים ומאפשר לכל בני ישראל לעבור בים. Thank you.
אשר יצאתם בו ממצרים מבית עבדים, כי בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, לא אבותינו מלבד, אף אנו נגאלנו מהם, כי בכל דור ודור עולה זעקת ישראל ושבעת העשוקים תחת יד משעבדיהם, ובכל דור ודור יחמר חרונם לפרוק עול, ובכל דור ודור תפרח תקוות אביב חדש לחיים חדשים, תקוות השחרור והתחייה. בכל דור ודור חייב אדם, חייב אדם, חייב אדם לראות את עצמו כאילו, כאילו יצא. כוס שנייה, אפשר למלא לילדים, לא יודע אם שמתם לב, יש כוסיות קטנות כאלו, אפשר למלא. ואני מזמין את זוהר, בבקשה. ערב טוב. אני רוצה, לפני שאני מקריאה את הברכה של חלול כתבה, לברך את אימא שלי שנמצאת איתנו פה, וזה מאוד מרגש אותנו ומשמח. כוס שנייה, כולה של העם, העם שלנו, היקר, שלמרות הכל חזק וקיים, שצוחק בעברית ובעוד שלל שפות, שמחבק בחום בעת אסונות. עם של ספר, עם של תקווה, עם של אהבה, עם של הומור, של היסטוריה מלכדת, עם של צחוק ילדים ושל ארץ נהדרת. עם שחווה אתגרים בלי מנוח ומרים את ראשו כי אין לאן לברוח. וכמו ביציאת מצרים, כשים סוף התחלק לשניים, חלק בימין וחלק בשמאל, עלינו לשלב ידיים, לצעוד יחד קדימה בשביל ולא לחדול. לא לחדול. לחיים. Thank you.
ויחנו אל מול הארץ, ויעברו בני ישראל את הירדן. ויאמר אדוני אל יהושע, היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם, ויקרא שם המקום ההוא גלגל, עד היום הזה. ויחנו בני ישראל בגלגל, ויעשו את הפסח ב-14 יום לחודש, ובערב בערבות יריחו, ויאכלו מעבור הארץ ממחרת הפסח מצות וקלוי, וישבות המן ממחרת, ובאוכלם מעבור הארץ, ולא היה עוד בני ישראל מן, ויאכלו מתבואת ארץ כנען בשנה ההיא. למה היה צורך בשני שליחים, משה ואהרון, כדי להוציא את ישראל ממצרים, וכי באחד לא די? אחד, להוציא את ישראל ממצרים, ואחד, להוציא את מצרים מישראל. ומשה יקסו לבמבטי קסלה במבטי קסלה ויצאו ממנו מים שזרמים כדי לסמל את העיניים
מה שהוא בחיים